זה כבר הפך לשגרה יומיומית בכבישי יהודה ושומרון, פיגועי האבנים, טרור האבנים, ניסיונות רצח על רקע לאומני. כך הבוקר סמוך לכפר דיר נזם, בעת שמחבלים השליחו אבן על שמשת רכבה של עסקה לוינגר, תושבת נווה צוף. שמשת הרכב נופצה, אבל התושבת לא נפגעה. עסקה, שלום לך. שלום וברכה. קודם כל, מה שלומך? אני בסדר, עברתי יום מאתגר. יום שהתחיל עם חוויה לא נעימה במילים עדינות. וזהו, זה מה שקרה היום. שתפי אותנו בחוויה הזו שהאבן מנפצת את שמשת הרכב שלך. קודם כל, אני לומדת בבני ברק, יצאתי ב6:15 מהבית. אני עוברת את מעיין מאיר, כעבור כמה דקות בודדות, אני רואה בום בפרצוף שלי, לא ידעתי להגיד אם זה ירי או אבנים, אני מתעשתת שנייה, מסתכלת על הגוף, אני בסדר, מסתכלת קדימה, אין מקום בכלל להביע התלבטות, אני רואה פשוט סלע ענק מולי. אני מיד מתעשתת וממשיכה לנסוע, כמו שלמדתי בסדנת הישרדות שהיינו פה ביישוב, אני ממשיכה לנסוע, מתרחקת ממקום של הסכנה, מתקשרת למוקד תוך כדי, מוקד בנימין, מדווחת להם מה קרה לי, וחושבת מה הנקודה הכי בטוחה שיש לי להגיע אליה, שזה המוצב נווה יאיר. אני מגיעה לכניסה למוצב למטה, מכנה, ומבינה מה קרה לי, ומחכה לקוחות שיגיעו. את מתארת את זה בקור רוח, ואומרת שאלה דברים שלמדת באותה סדנת הישרדות, אבל איך מצליחים לשמור על קור רוח ב... רגעים כל כך מתוחים, כל כך קשים? אני אחת שאם אני מתכננת לעצמי בראש איך אני אפעל, אני יודעת איך אני פועלת וככה אני מתנהלת. ואני הכנתי את עצמי לזה מראש, וידעתי שאם קורה לי דבר כזה, אני מיד ממשיכה לנסוע, אני לא עוצרת, שמה את הפחד בצד ושולטת קדימה. אם אתה עוצר, אז אתה... מטרה ממוקדת להמשך זריקת אבנים. את גם אימא לילד בן 2.5, קצת על החשש הזה שמלווה אותך יום-יום בכבישים, החשש מהטרור הזה, טרור האבנים? אני לא אגיד לך שאין חשש בכלל. יש חשש, ואני עושה מה שצריך. נועלת דלתות, מתפללת ונוסעת. אותו חשש יש לי גם שאני מסובבת בפתח דקווה ושומעת שהיה פיגוע בשוק או כל דבר אחר. אין לנו מקום לפחד, זה לא מה שיעזור לי לפחד. אני שומרת עליו באמצעים שאני יכולה לשמור עליו, וממשיכה הלאה. אם הייתי מפחדת, לא, זה לא היה עוזר לי. כן, את תושבת השכונה החדשה, עסקה בנווה צוף, שכונה שהוקמה בעצם אחרי הפיגוע, בו נרצחו בני משפחת נכון. סולומון. משהו בתחושת הביטחון השתנה מאז? מאז לא אותו בדיוק. פיגוע? לא בדיוק. כן. אנחנו מחכים עדיין שכל מרכיבי הביטחון יושלמו, שיהיה מצלמות על כל הגדר של היישוב, אבל יותר מהמצלמות ויותר מכל מה שהצבא עושה בשביל לדאוג להגנה שלנו, אנחנו דורשים שיהיה כוח הרתעה. אם הערבי שקם בבוקר והחליט שזה מה שהוא מגיע לו ובא לו לעשות בבוקר, להרוג יהודי, אם היה לו משהו מאיים, הוא לא היה עושה את זה. כן. ואני חושבת שאנחנו צריכים לפעול בצורה הכי נכונה כדי שזה לא יקרה שוב פעם. כי אם זה היה רק המקרה שלי, אז בסדר. זה קורה המון, בכל יום, עשרות פעמים. וזה עוד תופעה לא נעימה בלשון המעטה, תופעת טרור, שצריך לעצור אותה. שהאנשים האלה שעשו את זה יחזרו הביתה ולא ירצו לעשות את זה יותר, כי יענישו אותם, כי יפעלו. בכל הדרכים שצריכים לפעול, כדי שזה לא יחזור על עצמו. אוקיי, עסקה לוינגר, תודה רבה לך על הדברים. תודה, לילה טוב. בבקשה, יום טוב, ובאמת אני מתפעלת שזה יהיה המקרה האחרון, כי זה בהחלט, בהחלט לא נעים, וזה יכל להיגמר אחרת. כן. אם ראית את הסלע שהם בחרו, זה יכל להיגמר בצורה ראינו. שונה, כן. ואני מודה לקדוש ברוך הוא שזה נגמר בנס. אוקיי, מצטרפים לתפילה שלך, תודה, עסקה, תודה רבה. בבקשה, יום נעים, ערב טוב.